בעיני הדבר המרכזי בתוכנית זה השינוי צורת השיח. מי שבא מעולם הגישור, המחשבה שלי שהבעיה המרכזית היא לא השונות או הבעיות האלה, אלא הבעיה של איך מציגים אותה ואיך מדברים אחד עם השני. אם אתה משנה את הצורה של השיח, אם אתה מעצב את זה בצורה אחרת, אתה רואה פתאום שדברים שנראים כמו בלתי פתירים, מחלוקות ערכיות וכולי, יכולים להגיע לכל מיני הסדרים שכולם יכולים לחיות ביחד עם זה. לא היו הסכמות בהכל, היה הרבה חילוקי דעות, אבל אני חושבת שזה המקום גם להציף את זה. קצת לשמוע את הדעות של כולם, להבין איפה אני נמצאת בהכל, לגבש לעצמי אפילו את הזהות שלי בצורה קצת יותר רצינית עם עצמי, ולמצוא את הגשר עם האוכלוסיות שהן שונות ממני, וראיתי פה. אבל עצם זה שאנחנו מקיימים דיאלוג, זה כבר נותן לנו איזשהו מפתח ליצור חברה טובה יותר. אנחנו מספרד, קארו זה כבר ספרדי. אנחנו צאצאים משרים של מרן בית יוסף קארו. באמת בתוכנית הזו, זה שהתוכנית עצמה בנויה מסטודנטים שבאים מכל המגזרים ומכל החלקים השונים בחברה הישראלית. דוגמה לקונפליקטים, אנחנו לדוגמה דיברנו על לימודי הנכבה, לימודי אירועי 48 מנקודת המבט של החברה הערבית. המשפחה שלי לפני קום המדינה הייתה גרה בכפר מע'אר ועדיין גרים שם. למדתי שאנחנו צריכים תמיד לשמור על ראש פתוח, לא להידבק לסטיגמות, סטריאוטיפים. נולדתי בארץ, הורים צברים. פה כל חיי. כשחלק מהגישור זה גם לדבר על הבעיות וגם על המטענים, זה לא ללטף ורק להגיד לוי דווי כזה, איזה נחמד אתה וכמה אתה חמוד, אלא גם לדבר על המחלוקות, אבל איך אתה מדבר עליהם? אתה יכול להיות איתי בקונפליקט ולדבר איתי על הקונפליקט בצורה שתוביל למלחמה ומכות, ואתה יכול לדבר איתי על הקונפליקט בצורה שתוביל לצמיחה ולגדילה ולהבנה. זה תלוי באיך אתה מנהל את הצליחה. לא הכרתי למשל את המגזר החרדי, אוקיי? חשבתי שהם אנשים מאוד מקובעים, שכשרואים אותך הם יורקים. אם זה אוכלוסייה דתית, דתית-לאומית, שגם היו הסכמות בינינו, כי אני באה מעולם מאוד אחר, אבל בסוף מגשרים על הכל. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בתורה, כי ביתי יהיה בית תפילה לכל העמים. בית המקדש תמיד היה פנוי פתוח לכולם, כך אנחנו תמיד. צריך לשמוע את הדעות של האחר, לראות מה האחר אומר איזה. גם אם אתה לא מקבל את הדעה שלו, בסדר, זה הדעה שלו, לא צריך לצאת עליו ונגדו ומלחמות. זה הדעה שלו, והאחדות בעם ישראל חשובה. קראנו בדעות של אחד של השני, שמענו את הדעות. עצם השמיעה שאנחנו שומעים את הדעות של השני ולא אשר תוקפים אותו, ולא איזה שומעים, שמע, בסדר, יש בן אדם כזה, יש דעה כזאת, ככה הוא גדל, ככה דרך החיים שלו, זה בסדר, אז אנחנו לא נגדו. זה מוציאים את הנגד, ברגע שהרוע יוצא מהלב, אז זה שווה. שכולנו חברים, בדיוק ישבנו וראינו את כל הפלגים של החברה הישראלית, שכולם יושבים ואין מתיחות ויש רוגע, כולם חברים ויכולים לשמוע אחד את השני, זה הדבר הכי יפה שאפשר. בחברה שלנו יש מגוון מאוד גדול, לא רק חרדים וערבים ואתיופים, יש יותר מזה. ההורים עלו לארץ, וברוך השם גודלים כאן. תשמע, מה שמעניין בקבוצה של המשתתפים זה שהם באים מקבוצות שונות, באמת אנשים שונים, אבל מה שמאחד אותם זה רצון, תשוקה, לאיזושהי יציאה מסטריאוטיפים, לאיזשהו שיח אחר, לאיזושהי דרך ללמוד, למרות שאני שונה ממך, אנחנו יכולים לקבל אחד את השני ולמצוא דרך להיות ביחד. זה היה חוויה מאלפת לראות שזה בעצם האנשים שאנחנו מלמדים פה.